חושבת שכאב של אם שמאבדת את הילד שלו, זה לא משנה מאיפה היא באה, איזה צבע היא. כולנו, שאנחנו נלך לישון בלילה, זה אותו הכאב. אני מבין את הפגיעה. זה נושא מאוד כאוב ומסובך, נוגעים פה באמת בליבה של האתוס הישראלי. זה אחד הדברים שנותנים לי תקווה, כי זה טקס שבאמת מנסה לא רק להתרכז במתים, אלא גם להסתכל קדימה ולדבר על מה הטוב לחיים. ואנחנו חיים פה יחד עם פלסטינים אנחנו חייבים להבין את זה וגם להכיר בכאב שלהם. אמא זה אמא, שכול זה שכול בשני הצדדים, והדם הפלסטיני הישראלי זה אותו דם. אנחנו בלוחמים לשלום בשני הצדדים רואים שהסבל הוא סבל, לא משנה אם זה פלסטיני ישראלי, הדם הוא דם בשני הצדדים, וברור שערך חיי בני אדם הם הכי חשובים בכל הדתות, בכל התרביות, ובגלל הסכסוך ובגלל המציאות שקיימת, לצערי הרב אנשים מאבדים את חייהם, וזה מה שאנחנו מנסים שזה יפסיק. אני אישית נלחמתי בעם, ולא רציתי לראות ישראלים, ולא בכלל לבוא ביחד עם ישראלים ביום הזיכרון הישראלי, אבל אני היום מיזמים של היום הזיכרון הישראלי הפלסטיני המשותף, כי אני מאמין חיי בני אדם בשני הצדדים חשובים, למשפחה, לחברה, בשני הצדדים, וצריך לראות את התמונה משני הכיוונים. במיוחד בערב הזה, מביאים כל אחד מהצד שלו, אם הוא מאבד ילד, או מאבד חייל, או מאבד, כאילו, זה הבן שלו. בסופו של דבר, כל אחד מגדל את הילד שלו, לראות אותו או חתן פרס מיוחד.